אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אראה לכם את פריטי החובה הבסיסיים שלי לקיץ הקרב ובא, וזה יכול גם להתאים לים. אני מאוד מאוד מתרגשת, כי ביום חמישי, שזה ה-16/5, אז יש את המפגש עם אשלי, שזאת AWB מייקאפ מהיוטיוב, וזה מאוד מאוד מרגש, כי א', זאת אשלי, ב', זאת אשלי, וג' זה יהיה ממש ממש כיף לפגוש הרבה אנשים חדשים ולהכיר אותם. טוב, אז הנה התיק שלי, זה מדוקטור פישר, זה תיק ים כזה, פשוט. אז בואו נפתח אותו. פריט ראשון זה קפקפים של קשת, שהם מאוד זולים, ואני חושבת שהם עולים 10 שקלים. אם אתם מזיעים ברגליים, או שאתם רוצים להוריד את הגרביים והנעליים או את הסנדלים, ופשוט קצת להתאוורר בכפות הרגליים, פשוט קפקפים. פריט שני, ומאוד מאוד חשוב, זה משקפי השמש. Hell yeah. כי יש את השמש, ואתם רוצים הגנה, שזה לא יסנוור אתכם, אז משקפי השמש, מגניב. אלה משקפי שמש שזכיתי במשחק כזה מיוחד לתוכנית בערוץ ההיסטוריה, וכן, מגניב. פריט שלישי זה כובע, כי אתם צריכים הגנה גם בשיער וגם בראש מפני השמש, וסתם כובע שקניתי כשהייתי בפלורידה ב-2007, אז רשום פלורידה גרל, כן, ורוד, חמוד, מגניב. מים, כי זה תמיד חשוב ואתם לא רוצים להתייבש, או שאתם פשוט רוצים לשפוך על עצמכם מים כי אתם כל כך מזיעים וכל כך חם לכם, אז כן, זה מי עדן למי ששואל. קרם הגנה של קרליין, כי אתם צריכים הגנה מפני השמש, כל הזמן הגנה מפני השמש, זה המפתח לקיץ. אז SPF 34, שזה מצוין, הגנה מאוד מאוד גבוהה מפני השמש. הפריט הבא זה דאודורנט של גרניה, כי היי, אבל לכולנו הבית צ'כי מזיע בקיץ, אז כן, שירח טוב ושזה יהיה נטרל את הזיעה. מסטיק, זה מסטיק של אליט מסט קוביות, חמוץ בטעם תפוח, פשוט בקיץ במיוחד אין לי טעם בפה, אז זה מרגיז, אז מסטיק תמיד אפשר, אבל אני בקיץ במיוחד משתמשת בזה. ג'ל ידיים לרענון, או פשוט לשטוף את הידיים, למרות שגם אפשר לשטוף את הידיים עם מים, אז ג'ל ידיים ומים, רק שגם לזה יש סבון, אז זה יותר טוב. דוגמית בושם קטנה, כי אתם לא רוצים לקחת בושם גדול, אז כן, זה גמור. זה הבושם של קיסמי, זה חיקוי של הבושם של בריטני ספירס, שאני אגב מאוד מאוד אוהבת, נראה לי קוראים לו פנטזי, וכן, אז פשוט שלא תסריחו, צעם צעם צעם, וזהו. ועכשיו לתיק האיפור, או תיק הפנים. אם אתם הולכים לים ואתם אובססיביים לגבי האיפור שלכם ואתם חייבים להתאפר גם לים, אז כדאי שזה יעמיד במים, כי אתם לא רוצים להיכנס למים ואז כל האיפור ירד ואז אתם תראו כמו זומבי, אז פשוט תשתמשו באיפור עמיד במים. אז זה The Mega Plush Volume Express, זה ממייבלין ניו יורק, וזה waterproof, כמו שרשום פה, waterproof, עמיד במים, כן. וזה ה-Water Resistant Eyeshadow Cream של ביוטיקר, שזה גם, זה 0.1 וזה צללית קרם עמידה במים. קרם שפתיים להגנה בכל עונת השנה, כי גם השפתיים שלכם צריכות הגנה מפני השמש. במקום שתצטרכו לקחת את הקרם פנים שלכם עם ה-SPF, הגנה מהשמש, אתם יכולים פשוט לקחת דוגמית של קרם הגנה לפנים. רצוי שזה יהיה SPF מאוד גבוה, כי אתם לא רוצים לראות אחרי זה עגבנייה. אז כן, כמו שאמרתי לכם, אני מאוד אוהבת את הג'נסיס יאנג של דוקטור פישר, זה הדוגמית של הקרם ג'ל החוט והגנה, כי יש בזה SPF 30 וזה מצוין, אז כן.
או שאתם יכולים פשוט, אם אין לכם דוגמית, אתם יכולים לקחת את הקרם שלכם, ללחוץ כמה לחיצות בתוך איזושהי קופסה קטנה, לשים פה, ופשוט לשים בתוך התיק. גאוני, לא? ועוד משהו, אם יש לכם איפור, וכל האיפור נזל לכם, ואתם מזיעים, או שפשוט יש לכם אור שומני, וזה תמיד קורה, אז תיקחו איתכם פודרה, זה של מדינה מילאנו, יש לזה גם ספוג, זה מאוד טוב, כי זה סופג אקסטרה, ופשוט ככה, באזור עתי לי בעיקר יש, אז כן, סמים, מצוין, ואתם בעצם סופגים את הכל, או שאתם פשוט יכולים להביא נייר טואלט, שזה מקלינקס, וזה לפוקטס, יענו, אפשר לשים את זה בכיס, וקבלו. הנה הנייר, רואים? אז הנה נייר, ופשוט לוחים, עושים ככה, ובמקום לקנות אויל שיט, שזה דפים קטנים כאלה שיש בהם טיפה פודרה, והם בעצם סופגים לכם את השומן, אתם יכולים פשוט נייר טואלט, יותר זול, יותר קל. טוב, אז זהו, אז אני מקווה שנהנתם. אם אתם באים למפגש של אשלי, בבקשה תכתבו לי בתגובות למטה, כי אני אשמח לראות אתכם. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וביי!